נורא, לא נורא. דנה וייסברוד, שלום. שלום וברכה. את מטפלת זוגית ומשפחתית, ובעקבות השיחה של עירית ושלי, אני שאלת השאלה הראשונה, למה צריך לשמור על המשפחה? אז למה צריך לטפל בזוגיות הזו? שאלה טובה. אני חושבת קודם כל שלא צריך, אבל אנחנו רוצים. ועובדה שלמרות כל הקשיים בזוגיות, עדיין זו בחירה של די הרבה אנשים, אז אולי זה אומר לנו משהו. השאלה אם זו בחירה באמת מרצון לגמרי טבעי, או שזו בחירה בגלל הלחץ החברתי, בגלל הפחד להיות לבד. זה לא נורא. ליצור את הזוגיות מהפחד להיות לבד, או לא נורא להיות לבד? לא, זה לא נורא להישאר בזוגיות גם מתוך הרגל. מתוך העובדה שאנחנו סומכים אחד על השני. לא, זה העניין, צריך להפסיק להיכנס לפאניקה ולחשוב שהזוגיות זה כל היום זיקוקי דינור. אני בדיוק חושבת כמוך, עירית, שבאמת הזוגיות היא לא כל הזמן זיקוקי דינור, ואני חושבת, דיברת קודם על הצעירים האלה שנמצאים ברשת ומחפשים בני זוג, ואחד הדברים שאני אומרת שאנחנו מחפשים, אבל לא תמיד מהמקום הנכון. לדוגמה, הרבה צעירים ככה נורא נורא עסוקים במי הבן אדם השני, למשל. מי הוא, מה המקצוע שלו, איזה משפחה הוא בא, שזה כמובן יש לזה משקל וזה חשוב, אבל אני ככה מלמדת יותר לבחור אנשים או בני זוג ליתר דיוק, לא מתוך מי הם, אלא מי אנחנו ביחד. כלומר, אנחנו שמענו את המשפט שהיא נהדרת והוא נהדר, וכשהם ביחד הם יוצרים גיהנום. נכון, למשל הרבה נשים, למשל, סתם לדוגמה, נשים הרבה פעמים בוחרות איש קריירה. איש קריירה וגם גברים, לא רק נשים כמובן, אבל נשים נוטות לבחור מישהו שככה רמה כלכלית, הוא יכול לקלקל בכבוד ומעלה. והוא איש קריירה, הוא מאוד מאוד מוצלח בעבודה, אבל שנים אחרי זה, כאשר הן נמצאות במקום שהן מגדלות ילדים ושעות על גבי שעות בלי הבן זוג, אז התכונה המאוד מדהימה הזאת בהתחלה כבר פחות אטרקטיבית. בקיצור, את אומרת שאנחנו בוחרים, נוטים לבחור אריזה ולא מהות, אנחנו מכירים את נכון, לגמרי. אל תסתכל בקנקן אל מה שיש בתוכו, אבל זה בדיוק כן, אבל את הפעם לא יכולה, את הפעם לא יכולה לדעת מה תהיה האינטראקציה בין בני הזוג לפני שהם בעצם יוצרים את התא המשפחתי. נכון, והיום יש יותר כלים, לא רק להסתכל באריזה, בגלל הטכנולוגיה, בגלל העובדה שבעצם אנחנו פורסים את חיינו ברשת, ואנחנו יכולים ללמוד כל כך הרבה האחד על השני, זה לא כל כך נורא. יש בזה גם איזה יתרון מסוים, וזה מפחית תקלות ונזקים, וגם אנחנו כבר לא נרתעים כל כך מהאפשרות שזה לא יצליח, ונוכל להחליף ולשנות. צריך להשקיע בזה יותר מחשבה. אני חושבת שמהאנשים שאני פוגשת, הרבה אנשים מאוד מאוד חוששים להיכשל, הם לא נרתעים, אפילו שזה נכון שמה שאת אומרת, שיש הרבה יותר פתיחות, אבל עדיין היות ובן זוג או בת זוג זה משהו מאוד משמעותי בבחירה בחיים, אז אני פוגשת גם הרבה צעירים שמאוד מאוד חוששים להיכשל. נכון, והם באמת, גיל הנישואים עולה בדיוק מן הסיבה הזו. נכון, מהפחד להיכשל או מזה שאין להם זמן? לא, מהפחד להיכשל, מהצורך לקחת אחריות, הם היום עובדים קשה בכל העולם, הם משכללים ומשקללים את המשך חייהם. את הנוחות. גם רוצים נוחות, אבל כשמקימים משפחה, הם חושבים על האפשרות שיהיו ילדים שם, צריך לפרנס אותם, צריך לפרנס זה את זו, צריך לקחת אחריות. נכון, וגם אני חושבת שהבשלות הרגשית מאוד מתאחרת לבוא מתוך העולם המאוד מגונן, ההורות המאוד מגוננת שיש לנו היום. זה לא מה שהיה פעם שחבר'ה בני 17-18 היו יוצאים לעולם. היום הרבה מאוד חבר'ה צעירים נשארים בבית עד גיל 30. 40 גם. 40, כן, טוב, זה מקרים קצת יותר פתולוגיים, אבל עד גיל 30-35 זה די נפוץ לראות היום. ואני חושבת שכשיוצרים זוגיות צריך להיות מוכנים לזוגיות, ולצערי יש הרבה מיתוסים שיש לנו על מה זה זוגיות ואיך יוצרים זוגיות ואיך מתפקדים בזוגיות, שהם מיתוסים שמופרכים בתוך כדי החיים,
והרבה מהאנשים שנכשלים בזוגיות מחזיקים במיתוסים האלה. אבל בואי נגיד בעבר, כשרצו להיפרד, זה היה הרבה יותר קשה מבחינה חברתית, אני לא מדברת מבחינה דתית, אלא בוודאי מבחינה חברתית, משפחתית, גם משפטית. והיום נפרדים, אז נפרדים, אז לא קרה כלום, אז לכן אני רוצה לדעת. זה לא קרה כלום, כי אנשים חווים משבר מאוד גדול סביב גירושים. אני לא יודעת מה גודל המשבר היום בהשוואה לעבר, כי היום מספר הגירושים הוא כבר כל כך גדול, שזה חלק מההוויה שלנו, ובטח בחברה הישראלית. זה נכון, אבל עדיין אנשים משבר ומשבר של פירוק של משפחה הוא משבר מורכב, ואנשים רבים מתמודדים איתו לאורך שנים. ואז מה את אומרת לו? אז אני אומרת שקודם כל צריך לאבד ולהקל מה קרה, ולקחת על זה אחריות. לא פשוט להגיד, אוקיי, הוא בגד בי, הוא לא היה בסדר, היא ככה וככה. הוא יושב עם הרגליים כל היום על הקורסה ולא זז. ונכון שצריך להשקיע יותר בבחירת הזוגיות, בשלבים של לבנות את המשפחה בצורה נכונה, כדי למנוע את המפץ הגדול. אבל עם זאת, היא מתעכבת, וצריך לתת לה להתעכב, כי אם הם לא בשלים, הם לא בשלים. זה נכון שאנחנו, דור ההורים, קצת אחראים על התוצר הזה, והוא גלובלי, הוא בינלאומי, זה דור ה-Y שכולנו שמענו עוד אותה. ועוד מעט מגיע דור ה-Z. כן, והם באמת אולי לא מספיק מוכשרים, לא מבחינה כישרונית, אלא לימודית לחיים. אז לא נורא, יכול להיות שטוב שהם מתעכבים. אבל מה שקורה הוא שבגיל יותר מאוחר, דנה וייסברוק, ותקני אותי אם אני טועה, מתרגלים להיות לבד, ואז אתה אומר לעצמך בגיל 35, רגע, הרי זוגיות, חלק מזוגיות זה גם לוותר. זה גם להגיע לפשרות. אז זהו, שלא מתרגלים להיות לבד. לא טוב להיות האדם לבדו, לא מתרגלים להיות לבד. זו ברירת מחדל. אני מסכימה שלא מתרגלים להיות לבד. ויחד עם זה אני חושבת שאחד הדברים שהיה טוב אם היה, זה קורס לזוגיות, קורס שמלמד, וזה מה שאני עושה עם מטופלים שלי בקליניקה, לא בקורס, אבל כן באחד על אחד, אחד על שניים ליתר דיוק, כן ללמד כלים איך לטפל בזוגיות ואיך לשמר אותה, כי יש באמת הרבה מיתוסים, כמו שאמרתי, גם לבחירת זוגיות, אבל גם בתוך זוגיות. ואחד הדברים שאני פוגשת המון אצל זוגות, זה שאם אין משיכה, והרבה פעמים אין משיכה אחרי 20 שנה ביחד, אז אוקיי, אז אין סקס. ואם לא מסתדרים ביחד עם ההורים שלה או עם ההורים שלו, אז בסדר, אז בואו נלך בנפרד. יש בחירות שהן בחירות של ויתור והימנעות, ופחות בחירות של התמודדות. ואני מלמדת ליצור עולם, לא פשוט להגיד, אוקיי, זה אין, אז זה איננו וזהו, אז לא נעשה את זה ביחד. אם כי יש לפעמים אלטרנטיבות, יש משמעויות אחרות, יש תכנים אחרים. ניסוי מסוג אחר, להיות חברים בבית, בין עם הבעל, ולנהל נאמנות נוספת מחוץ למשפחה. ואנחנו נצטרך כנראה להתרגל לזה. כי בסופו של דבר, אדם מחפש משמעות. משמעות אתה לא יכול למצוא בחלל ריק. ולכן אדם מחפש חברה, אדם מחפש קשר, והוא ייצור אותו והוא ייצר אותו. קצת גידלנו דורות שלא יודעים לשרוד בג'ונגל, יכול להיות שהם כבר יזרקו את הילדים שלהם אל הג'ונגל. דנה וייסברוק, זהו, דנה וייסברוק, אנחנו ניפרד ממך בשלב הזה, מטפלת זוגית ומשפחתית.